היה אדם שהלך כאן בירושלים, ולפני שהוא הגיע לכותל, רבי יצחק האהוב שלי, הוא ראה שלט: אם יש לך לב יהודי, אנא ממך, גש לקליניקה שקרובה וצמודה לפני הזה, וזה כתובת כזאת לבד הכותל המערבי. הוא ממשיך קורא והוא קורא, ומה הוא קורא שם? פתח את לבך יהודי יקר, בוא ועשה בדיקות, אולי כלייתך תתאים לאותה אישה שילדיה יכולים להישאר יתומים. ממשיך וקורא, הלב שלו נשבר, הוא אומר: מה יש פה אישה שצריכה כליה? בא לאשתו, אומר לאשתו: תקשיבי, בכיתי שעמדתי מול הפלקט, יודעת מה כתוב שם? שיש אישה שאם לא ימצאו לה את הכליה המתאימה ולא ימצא לה בזמן במהרה, יישארו לה 16 ילדים יתומים מאמא, שגם ככה הם כבר איבדו לפני כמה שנים את האבא. מי יגדל אותם? התחיל לבכות. מי יגדל אותם? אבל היא אומרת: אתה יודע, זה כליה, ולך תדע, והתחנן אליה: בבקשה, תני לי לעשות בדיקה, ואם אני מתאים. אחרי 3 ימים, השתכנע. הוא אמר לה: אם זה היה הפוך, והיית צריכה כליה ולא היה אותי, לא היית רוצה שמישהו יתרום לך? אמרה: ודאי שכן. הגיע למרפאה, לקליניקה, אחרי 3 ימים. הוא עושה את כל הבדיקות המתאימות, את כל הבדיקות הנצרכות, ואחרי 48 שעות מקבל תשובה. מתקשרים אליו לטלפון: פלוני אלמוני תגיע. הוא מגיע. אומר לו הרופא: אני חייב לבשר אותך שתי בשורות. אומר לו: איזה בשורות? אומר לו: אחת טובה ואחת רעה. ממה להתחיל? לא יודע, אמר לו, אולי מהטובה, אני יודע. אמר לו: אז הטובה זה שהכליה שלך לא מתאימה לבחורה שרצית לתרום לה. אומר לו: מה טובה בזה? אומר: זה בשורה טובה, הדם שלך לא מתאים, הכליה שלך לא תתאים. אומר לו: ומה טובה בזה? הוא אומר לו: כי זו הטובה מתוך הבשורה הרעה. אומר לו: אז מה הרעה? הוא אומר: שהכליה שלך, יש לך 2. אחת מהן גמורה מסרטן, והשנייה כבר חצי גמורה. בבדיקות שעשינו גילינו את זה. ובזמן שאתה עשית את הבדיקה, גילינו שעוד אפשר להציל אותך, שתחיה עם חצי כליה, כליה שעוד נציל אותה. מיד הכניס אותו להדסה עין כרם. ניתחו אותו, קרטו לו כליה אחת, את הכליה השנייה הוציאו את כל הגרורות מנה ואת כל מה שיש שם, התחיל לעבור טיפולים כדוריים, והשתבח שמו לעד. עד היום הוא חי וקיים, כבר 35 שנה. אני, כשסיפרתי את הסיפור הזה, כמה פעמים שאלתי את עצמי שאלה: מה הוא זכה שהוא ניצל? מה הוא עשה רבי יצחק שהוא ניצל? הוא רצה לעשות חסד, ואומר הקדוש ברוך הוא: אין אני צריך את חסדכם לעצמי, אלא חסדכם אתם עושים למענכם. שאדם עושה חסד, הוא לא עושה לך, הוא לא עושה לי, הוא לא עושה איתו יתברך, הוא קודם כל עושה עם עצמו. כי אדם שרוצה להציל אחרים, הוא תמיד מציל את עצמו. אדם שעוזר לאחרים, הוא תמיד עוזר לעצמו. אדם שמטיב לאחרים, הוא תמיד מטיב לעצמו. אדם שרוצה להרע לאחרים, הוא עושה רע לעצמו. אדם שרוצה טוב לאחרים, הוא עושה טוב לעצמו. וזה רק דוגמה וסיפור אחד מיני מיליונים שבין אני מכיר בין לא.
שאדם רצה להטיב ולעשות חסד עם אישה, ובזמן שהוא רצה להטיב איתה, הוא עשה בעצם חסד עם עצמו.